בין חוויית המציאות הפלסטינית לבין המציאות כפי שהיא מוצגת לישראלים בגופי התקשורת המרכזיים, יש פער של אינטרסים, תפיסות פוליטיות, בורות, פחד וזרות. תנועת לוחמים לשלום מקיימת סדרת מפגשים בשם לומדים שלום, העוסקים בסכסוך הישראלי-פלסטיני. השבוע יוחד המפגש לאופן בו המאבק הפלסטיני מסוכר בתקשורת הישראלית. אם אני מתקשרת כמישהי שעושה הרבה פעילות תקשורתית עם כל מיני פעילות ופעילים בשטח לעיתונאי ואומרת קרה X או Y, הרבה פעמים הוא לא יעלה את הידיעה לפני שדובר צהל אמר שזה אכן קרה ואיך בדיוק זה קרה. אותי הצטטו בתור גורמי שמאל אמרו או פלסטינים טוענים ודובר צהל יצוטט כאמת לאמיתה מוחלטת לחלוטין. זאת תהיה הידיעה, זאת תהיה האמת בעצם. כי הם יודעים שיש מדדי רייטינג, ושבמדדי רייטינג כל כתבה שאיכשהו מזכירה פלסטינים, הרייטינג יורד למשך הכתבה, כאילו צונח, וזה 40-50%, וכאילו חוזר בסוף הכתבה הזאת. נפגשתי לפני כמה זמן עם אהוד יערי. דיברתי איתו, אמרתי לו, כאילו, בוא נגיד שעכשיו יש איזושהי התקוממות פלסטינית משמעותית, נגיד שיש מלא הפגנות, כאילו, ברחבי הגדה. איך אתה חושב שיש סוכר? או שזה לא סוכר, או שזה סוכר רע מאוד בגלל שאין לנו כתבים שמכירים את השטח, אין לנו אף אחד שמסתובב ומכיר. ובתור צרכני תקשורת זה משהו שנורא חשוב שאנחנו נהיה מסוגלים לדעת. אם היינו הולכים 10 שנים אחורה, אז לא היה לנו אפשרות לחפש אולי מקורות מידע אלטרנטיביים, אבל היום הדברים האלה קיימים. אז גם לנו כצרכני תקשורת יש אחריות להטיל ספק במידע ולנסות לברר אותו ולהבין אותו ולהבין את המורכבויות שלו. במהלך המפגש חשפו יעל מרום וחגי מטר יוזמה להקמת אתר חדשות עצמאי, שהם יהיו אורחיו ושיפעל במתכונת של בלוגרים בדומה לאתר 972. למי שמכיר את 972 הוא יהיה דומה יחסית ל-972 אבל בעברית, אתר חדש של חדשות ודעות בעברית. שהכותבים בו יהיו האנשים שנמצאים בשטח, כלומר יהיו כותבים ישראלים ופלסטינים שהם כאילו פעילים בשטח, שנוכחים בכל רחבי המרחב ובגדה ובעזה וביישובי פריפריה. נתרגם ידיעה על הפגנה ברמאללה ונראיין מישהי ברמאללה שמשתפת בהפגנה הזאת ונביא את זה אצלנו. עיתונאים ידעו שזה מקור ידע שאין להם במקום אחר, אנחנו מקווים שעיתונאים יבואו ויוכלו לעשות פולו-אפים כאילו משם ולהתחיל לעצב מחדש את השיח בכלים חדשים לגמרי שיאתגרו את השיח הקיים, זאת השאיפה. האתר שיחה מקומית צפוי לעלות בחודש מרץ. שיהיה בהצלחה. את הדיון המלא ניתן למצוא באתר הטלוויזיה החברתית.